אז מסתבר שיש הרבה אנשים שחסר להם קצת הדרכות של המצלמות בעברית. לי זה קצת פחות מפריע, אני יודע שיש אנשים עוד שזה לא מפריע להם, כי יש המון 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 חומר באנגלית, אבל יש אנשים שרוצים את זה גם בעברית, לא מסתדרים טוב עם אנגלית, אז החלטתי לפחות לעשות קצת סקירה של המצלמה שיש לי אותה, אני לא יכול לעשות על דברים שאין לי, שזה ה-80D. הסקירה תהיה בכמה סרטונים, כי אי אפשר להכניס את כל החומר לסרטון אחד, זה יהיה איזה שעתיים אם לא יותר. נחלק את זה לכמה חלקים. החלק הראשון, נדבר על הכפתורים ועל הדברים החיצוניים שיש במצלמה. זה מה שנעשה היום, בואו נדבר על זה. בואו נתחיל מלמעלה. למעלה יש לנו מלא מלא כפתורים, אבל הכל די פשוט. בואו נתחיל מצד ימין. כאן יש לנו את הכפתור של הצילום, שזה די ברור. הגלגלת של מהירות תריס, או כל מיני הגדרות אחרות בתוך התפריט. כפתורים לגישה מהירה לאוטופוקוס. פה אנחנו בעצם יכולים לשנות את ההגדרות של האוטופוקוס. כפתור דרייב בוחר את מהירות הצילום. בעצם אם אנחנו רוצים לצלם הרבה פריימים במהירות גבוהה, או הרבה פריימים במהירות נמוכה, או רק פריים אחד, וכו' וכו' וכו'. ISO גם די ברור, אנחנו בוחרים את ה-ISO. כשאנחנו לוחצים על הכפתורים האלה אנחנו יכולים לסובב את הגלגלת הזאת, שכמו שאמרתי היא בדרך כלל בוחרת את מהירות התריס, אבל היא גם בוחרת כל מיני הגדרות אחרות. זה מה שנקרא גלגלת עיקרית. בואו נלחץ על ה-ISO, נחזיר אותו בחזרה. כפתור של מצבי מדידה. יש סרטון נפרד על מצבי מדידה, אתם מוזמנים לקפוץ לבקר שם. וכפתור הכי חשוב בכל המצלמה הזאת, סתם הוא לא, אבל זה תאורה של המסך הזה. עוד כפתור אחד, שזה הכפתור הזה, בעצם בוחר את נקודות הפוקוס. אנחנו כשנגיע למסך אני אראה איך זה עובד. פה יש לנו גם את המסך עצמו, מסך עליון, שחור לבן, כמו במחשבונים של פעם, אני לא יודע אם אתם זוכרים את זה, אני זוכר את זה טוב, היה לי כזה בבית ספר. הוא תוספת נחמדה, הסתדרתי בלעדיו המון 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 שנים, אבל כשיש אותו זה נחמד. כמו כן, גם אפשר, אם משתמשים בו, אז אפשר לכבות את המסך הגדול, וככה אנחנו בעצם נחסוך קצת מהסוללה. למרות שהסוללה פה די גדולה, מספיקה להרבה מאוד זמן. ונגיע גם לסוללה. זה בעצם צד ימין. בצד שמאל יש לנו את הגלגלת של המצבים עם כפתור נעילה באמצע. אני צילמתי עד לפני שקניתי את המצלמה הזאת, לפני איזה חודשיים, במצלמה שלא היה שם את הכפתור. את הכפתור נעילה אני מתכוון. לא הייתה פעם אחת אפילו שסובבתי בטעות למצב, אבל בסדר, שיהיה. כמו כן, יש לנו פה גם את המתג של ה-on וה-off. הוא כרגע נמצא פה. כל החלק האמצעי זה מה שנקרא פנטה מירור. זה לא פנטה פריזם, זה לא משנה. אתם מסתכלים דרך העינית ורואים דרך העדשה. כאן יש לנו את ה-hot shoe לפלאש או לכל מיני אביזרים אחרים. כמו שלמשל כרגע אני מקליט את זה עם מצלמה 600D, ובתוך ה-hot shoe למשל נמצא מיקרופון. אפשר לחבר לפה מלא אביזרים אחרים, כמו למשל שלט לפלאשים או כל מיני דברים כאלה. כאן יש לנו את העינית עצמה, פה יש לנו גלגלת, אולי באמת דורשת סרטון בפני עצמו, אבל בקצרה זאת גלגלת שהמון אנשים מסתבכים איתה. זה דיופטר. מה זה אומר דיופטר? זה אומר שלפעמים אנשים מסתכלים דרך העינית, עושים פוקוס, והתמונה יוצאת בפוקוס, והכל נראה בפוקוס, אבל כשהם מסתכלים דרך העינית הם לא רואים בפוקוס, ואז הם מתחילים לאכול סרטים שאולי הפוקוס לא עובד, אולי העדשה נדפקה או כל מיני דברים כאלה, כשבעצם כל העניין זה הדיופטר. מה זה דיופטר? הוא מכוון את הראייה שלכם בתוך העינית. הוא לא קשור לעדשה, לא קשור אפילו למצלמה עצמה, הוא קשור לעדשות הקטנות האלה שנמצאות בעינית. כי יש אנשים שיש להם משקפיים, ומשקפיים לא כל כך נוח להסתכל בתוך העינית עם הגומי הזה והכל, אז אפשר בעצם
אם זה לא מספרים קיצוניים או דברים כאלה, אפשר לכוון את הדיאופטר למספר שלכם, כדי שאתם תראו בתוך העינית כמו שצריך וחד. אז זה הדיאופטר, יש שם מינוס פלוס, לא הכי מדויק בעולם, אין איזה שהם מספרים, אין איזה שהם מדדים, פשוט מסתכלים בתוך העינית, מסובבים את הדיאופטר עד שאתם רואים תמונה חלקה וחדה, כמובן שזה אומר שאתם צריכים להיות גם בפוקוס בתוך העדשה. נמשיך הלאה. בצד הקדמי יש לנו לא הרבה דברים, כפתור לשחרור העדשה, פה יש לנו את הפנס של הפוקוס אסיסט, את המיקרופון שלא ממליץ להשתמש בו, אבל יש גם מיקרופון בצד הזה, זה סטריאו אפשר לקרוא לזה. כאן יש לנו את הכפתור של הפלאש, פלאש המובנה של המצלמה, בעצם משחרר אותו. נחשו מה, לא משתמשים גם בו. וכפתור הכי חשוב בכל המצלמה, חוץ מהכפתור של האור של המסך העליון, זה בעצם הכפתור הזה, נמצא כאן, ה-Depth of Field Preview, יש לי גם סרטון נפרד בשבילו, אתם מוזמנים גם לקפוץ לבקר, כפתור חסר תועלת מאוד, אבל קיים. וכמובן, שני דברים הכי חשובים, הלוגו של קנון והדגם. סתם, הם לא באמת חשובים, אבל הם נמצאים פה בצד הקדמי. ומן הסתם, מקום להדשה. בצד ימין בעצם נמצאת הידית עצמה, שפה אנחנו מחזיקים את המצלמה, וחיבור לרצועה. והדבר החשוב היחיד שיש פה זה בעצם הכרטיס זיכרון. יש פה תדלתית שאנחנו בעצם, לא מסובך, כמו כמעט בכל מקום, מושכים אותה קצת לצד, או במקרה שאנחנו מחזיקים את המצלמה אז אלינו, משחררים, מקפיצית, ויש לנו את הכרטיס. כרטיס אחד במצלמה 80D, זה אחד החסרונות הבודדים של המצלמה הזאת. קנון מסרבים לשים בכל המצלמות שני כרטיסים, הם עדיין חושבים שהם חיים לפני 20 שנה, אבל זה מה שיש לנו כרגע. בצד שמאל של המצלמה יש לנו את כל החיבורים. בעצם מפה אנחנו רואים את הגלגלת של המצבים, גם חיבור לרצועה ושלוש חלקים לחיבור של כל מיני דברים, ובאמצע דרך אגב יש לנו פה את ה-NFC, מי שלא יודע נגיע לזה גם, אבל בקצרה זה בעצם חיבור מהיר לטלפון שלא מצריך בלוטוס, לא מצריך וי-פיי, לא מצריך שום דבר, נגיע לזה קצת יותר מאוחר. אז פה יש לנו שלוש דלתיות כאלה, בואו נתחיל מלמעלה. הדלתית הזאת, דלתית, אני אומר דלתית, אני לא יודע אם יש מילה כזאת, זה דלת קטנה בקיצור, היא מגומי, אולי קצת אוטמת נגד טיפות, אבל עדיין לא הייתי ממליץ לצלול עם זה בים. שני חיבורים שיש לנו פה, חיבור למעלה זה חיבור למיקרופון, חיבור של 3.5 רגיל, ולמטה יש לנו את החיבור לאוזניות. אם אתם מצלמים וידאו וצילמתם עד עכשיו בלי אוזניות, תתחילו לצלם עם אוזניות, אתם לא תפסיקו לצלם עם אוזניות, פשוט אי אפשר אחרת. זה משהו מדהים, סוף סוף אפשר לשמוע במצלמה שלא עולה מיליון, לשמוע את הוידאו שאתם מקליטים בפנים ולדעת את כל הפאקים שיש בפנים, לא רק בפוסט. אז זה דלתית עליונה. באמצע יש לנו את החיבורים למחשב, בעצם יש לנו את ה-HDMI שזה מגניב, לא השתמשתי בו בחיים אבל יש. יש פה את ה-USB שגם בו כמעט ולא השתמשתי חוץ מפעם אחת. מיני-USB עדיין קצת לא ברור, יש כבר, כולם משתמשים במיקרו-USB, כל הטלפונים ניתנים עם מיקרו-USB עם החיבור השטוח. לא, עדיין שמים מיני-USB, אז יהיה עוד כבל, הוא מגיע בתוך החבילה, אבל זה עוד כבל לסחוב איתכם. ולמטה יש לנו חיבור אחד שהוא בעצם לשלט, שלט שאתם משתמשים בו נגיד בחשיפות ארוכות או שליטה מרחוק וכל מיני דברים כאלה. והנה הגענו לדבר הכי חשוב, שזה בעצם הצד האחורי של המצלמה, כל הכפתורים ורוב השליטה של המצלמה נעשית דרך פה, יחד עם הלמעלה עם הכפתורים שכבר עברנו עליהם. בואו נעבור על הכפתורים זריז, בואו נתחיל מצד ימין. מלמעלה יש לנו את השני כפתורים שיש אותם גם בכל המצלמות הדיגיטליות, שלפעמים מתפקדות בתור זום, לפעמים מתפקדות כברירת נקודת פוקוס, כמו שהכפתור הקטן שהראיתי לכם למעלה, פשוט לגישה מהירה יותר למה שנוח למי. לי למשל יותר נוח
עם אגודל, אולי למישהו יותר נוח עם אצבע מורה למעלה. הכפתור השני מתפקד גם בכל מיני דברים, כרגע אצלי זה נעילת חשיפה, לא משתמש בו יותר מדי. כפתור ליד, AF ON, זה בעצם הכפתור של פוקוס אחורי. מי שלא יודע מה זה פוקוס אחורי, תנסו לחפש, אני לא יכול לעבור בסרטון אחד על כל הדברים שקיימים, אבל בעצם שאת הפוקוס אני יכול לעשות עם הכפתור הזה, ולא עם החצי לחיצה של כפתור הצילום. למה זה נוח? יש לזה הרבה מאוד יתרונות, שוב פעם, אולי אני אעשה סרטון בנפרד לזה, אבל זאת אופציה שיש פה. במצלמה שהייתה לי לפני זה, שאיתה בעצם אני מצלם עכשיו, ה-600D, אין את הכפתור הזה, אז שם את הפוקוס אחורי הייתי צריך לשים, אם אני רוצה, לחטט במניו ולשים אותה לכפתור של נעילת חשיפה וכו' וכו' וכו'. קצת יותר מתוסבך. פה יש כפתור נפרד, יש עוד מצלמות שיש להם את הכפתור הזה, רוב המצלמות היותר היקרות יש להם את הכפתור הזה. ליד הכפתור הזה יש לנו בעצם את הסוויץ' של לעבור בין מצב וידאו למצב סטילס. בחלק מהמצלמות יש את זה בגלגלת של המצבים, פה יש את זה כאן. באמצע, בתוך הסוויץ' הזה, באמצע בעצם יש את הכפתור של תחילת ההקלטה וסוף ההקלטה. כפתור נוסף, כפתור ה-Q, זה בעצם כפתור של בחירת דברים, בחירת המניו. זה פעם היה כפתור קצת פחות חשוב, כי מלא דברים היה אפשר לעשות בעוד כל מיני דרכים. פה זה כפתור חשוב מכיוון שזה מסך מגע. אם אני מצלם ונוגע עם האף במסך, אני לא רוצה מן הסתם להחליף פה שום דבר, שום הגדרות ושום דבר כאלה. אז בעצם אני לוחץ על ה-Q ורק אז אני יכול בעצם לבחור, נגיד אני רוצה, לא רוצה JPEG, רוצה RAW ולא JPEG, ביי. דברים כאלה, סיימתי, או שאני מחכה ואז עם הזמן זה יעבור לבד, או שאני לוחץ עוד פעם על ה-Q ובעצם יצאתי מהמצב. אז Q זה המצב של בחירת דברים במניו. כפתור מתחת ל-Q, כפתור צפייה בתמונות, אין לי כרטיס, לא מסובך, יש את הכפתור הזה נראה לי בכל מקום. אפילו בטלפון, בכל דבר, הסימן הזה אומר צפייה בתמונות. מתחת לכפתור של צפייה בתמונות יש לנו גלגלת ושני כפתורים. הגלגלת מאפשרת לי לבחור דברים, כמו במקרה הזה הייתי יכול לבחור את הצמצם, אבל בגלל שאין לי פה עדשה אז הוא לא בוחר. אבל למשל, אם אני רוצה לבחור ISO, סבבה, נכנסתי לפה. אני מגלגל ובוחר. זה נוח, זה נוח למניו, זה נוח לבחור צמצם, שסוף סוף לא צריך ללחוץ על כל מיני עוד כפתורים נוספים כדי לבחור צמצם. יש לי את זה, הכל נחמד והכל טוב. בתוך הגלגלת יש לי כפתור עגול, הוא נראה אולי גם כמו גלגלת, הגדול הזה, לא הסט, הגדול, מסביב. הוא נראה כמו גלגלת, אבל זה בעצם כפתור. נניח, עוד פעם, בוא נלך ל-ISO ואנחנו יכולים לבחור את זה לא כמו גלגלת שנגיד אנחנו מגלגלים הרבה אלא קצת יותר מדויק. בעצם אני בוחר אם אני רוצה מ-800 ל-1000. עוד אופציה, משהו נחמד, גם למניו זה טוב. וזהו, נניח כשבחרתי אז יש לי את הכפתור SET, ש-SET זה כמו Enter במחשב. כל דבר שאני בוחר, אם אני רוצה לקבוע אותו אני לוחץ על SET. מתחת לגלגלת יש לנו את המנעול הקטן, בעצם שוב פעם, אני לא יודע מה איתכם, לי אף פעם לא יצא לגלגל את הדבר הזה בטעות, במיוחד לא כשאני באמת צריך אותו, אבל אם לכם יצא אתם יכולים לנעול, ואז תגלגלו כמה שאתם רוצים, אבל הוא לא בוחר שום דבר, וגם מראה לכם פה על המניו שזה בלוק. כי למשל נעלתם ואתם רוצים לשנות צמצם, ואתם מגלגלים ורואים ששום דבר לא משתנה, ואתם כזה, לא, מה קורה? אז אתם מסתכלים, לוק, סבבה, סבבה. פתחנו, הכל טוב. לידו יש את הכפתור של הטרש, שזה בעצם של הזבל. אתם רוצים למחוק תמונה, תלחצו על זה, תמחקו מה שאתם רוצים. פה כרגע אתם לא תראו שום דבר, כמו שאמרתי, אין לי פה כרטיס זיכרון ואין לי פה תמונות. בדרך כלל לא משתמשים בכפתור הזה, עדיף לא למחוק דברים מהמצלמה. זה תמונות דיגיטליות, אתם תבואו הביתה, תבחרו את התמונות, תמחקו אותן במחשב, תעשו מה שאתם רוצים, קצת יותר שליטה מהמחשב. פה למחוק זה גם קצת יותר מתוסבך, נגיד צילמתם איזה 500 תמונות, מה עכשיו תעברו בתוך המצלמה במסך הקטן הזה על 500 תמונות,
אולי אפשר להשתמש בו אם צילמתם מישהו או מישהי ופתאום הם ראו את התמונה במסך, שזה עוד נושא אחר, וביקשו למחוק את זה עכשיו, תמחקו. קיצר, כפתור הזה קיים? קיים. בצד שמאל בעצם, יש לנו שני כפתורים עיקריים, שזה המניו והאינפו. אני לא יודע כמה אני צריך להסביר אותם, אבל אם כבר אנחנו עושים הדרכה, בואו נעשה. מניו, נכנסים לתוך המניו. עוד פעם מניו, יוצאים מתוך המניו. נניח נכנסתם גם בתוך המניו ל... לא יודע מה, לא יודע, image quality, אוקיי, סבבה, נכנסנו לפה, טטטה, חיטטנו כאן, רוצים להוסיף JPEG, אל תעשו את זה, אל תצלמו ב-JPEG, סתם, תצלמו, אבל מדי פעם. דרך אגב, גם לזה יש סרטון נפרד, על הרוב וה-JPEG, מוזמנים להציץ. בקיצור, סבבה, בחרתי פה כדי לצאת מפה, כדי לקבוע, כמו שאמרתי, לוחצים על set, כדי לצאת מפה, לוחצים על פעם פעם פעם, menu. רוצים לצאת גם מפה? תנחשו איזה כפתור. menu. יופי. אז menu זה בעצם התפריט. info משרת כמה דברים, ומשנה כמה הגדרות. הוא בדרך כלל מה שעושה, זה בעצם מוריד או מוסיף כל מיני אינפורמציה על המסך. למשל, כרגע הוא הוריד את כל האינפורמציה מהמסך ושם לי אינפורמציה אחרת, קצת פחות מעניינת, כי זה בעצם רק המידע, אני לא יכול לשנות פה דברים. אם אני לוחץ עוד פעם, מוסיף לי פלס, אז אני רואה שאני לא בפלס, אבל דומה, ומחזיר אותי בחזרה. בואו שנייה, אני שנייה אפסיק את הוידאו ואתחיל אותו מחדש, אני רק אוסיף עדשה וכרטיס זיכרון כדי להראות לכם בעצם מה זה עושה. טוב, איזה כיף לכם, לכם זה לקח שנייה, לי זה לקח קצת יותר, לא הרבה. אז כפתור האינפו, למשל צילמנו תמונות ואנחנו רוצים לראות את התמונה, לוחצים על הכפתור של הפליי, של הבדיקת תמונות. זאת התמונה האחרונה למשל שצילמנו, אתם רואים, יש לנו פה את ה-ISO, יש לנו באיזה פורמט צילמנו, יש לנו את ה-F, יש לנו מהירות התריס, סוללה, בלה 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 בלה, אבל אנחנו רוצים לראות עוד מידע. אז אנחנו לוחצים על האינפו, ופתאום עכשיו אנחנו יכולים לראות הרבה יותר דברים. אנחנו רואים את ההיסטוגרם, שגם עליו דיברנו כבר באחד הסרטונים הקודמים, ועוד כל מיני דברים שאנחנו יכולים לבדוק בעזרת הלחצנים האלה. יורדים למטה, רואים את באיזה מצב זה צולה, מהירות התריס כמו שאמרנו, היסטוגרם לפי צבעים, לוחצים עוד פעם, עוד white balance ועוד כאלה, בלה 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 בלה. זה האינפו. לוחצים על האינפו עוד פעם, חוזרים לתמונה בלי שום דבר, אולי אנחנו לא רוצים לבדוק, אולי אנחנו חושבים שאנחנו כאלה מדהימים שכל תמונה יוצאת לנו יצירת מופת. אם אתם כאלה, כל הכבוד לכם, אני עדיין לא. לוחצים עוד פעם, ועוד פעם יש לנו את האינפו. סבבה? סבבה. באמצע, כמו שאמרנו לפני זה, יש לנו את העינית עצמה, רואים מפה את ההוטשו, פה יש לנו את הרמקול. אם אתם רוצים לשמוע את הוידאו שלכם, אי אפשר לשפוט שום דבר לפי הרמקול הזה, אתם לא תדעו אם צילמתם אודיו טוב או לא, אבל שוב פעם, הוא קיים, אז נצטרך לדבר עליו קצת. ופה יש לנו את הדיאופטר, שגם דיברנו לפני זה. אם אתם מסתכלים, אם אתם רואים שאתם בפוקוס, התמונה יוצאת בפוקוס, אבל אתם רואים שבעינית אתם לא בפוקוס, תנסו לסובב את הדיאופטר, כנראה שזה זה. הצד האחרון שיש לנו זה בעצם הצד התחתון, אין פה יותר מדי דברים מעניינים, חיבור לחצובה או חיבור לכל מיני דברים אחרים, שזה מה שנקרא quarter inch, שזה רבע אינץ', החיבור הסטנדרטי של החצובות, אפשר לחבר אותו למיליון דברים בערך, והדלת של הסוללה שנפתחת, שנייה אני אחבר רק את המצלמה, בעצם נפתחת עם הכפתור הזה, סובבים אותו קצת לצד, והופה, זאת לא דלת קפיצית, כמו דלת של כרטיס זיכרון, אז צריך לפתוח אותה, ויש לנו פה את הסוללה. הסוללה הגדולה זה סוללה שמשתמשת להרבה מאוד מצלמות של קנון, LPE6 במקרה הזה N, אפשר להכניס אותה רק בדרך אחת, אי אפשר להכניס אותה בדרך אחרת, היא פשוט לא תיכנס, אז אין לכם יותר מדי מה לפחד. זאת סוללה ענקית, אני לא יודע בדיוק לכמה היא מספיקה, קנון אומרים נראה לי בסביבות ה-1300 ומשהו תמונות או 1700 ומשהו, אני צילמתי לפני לא הרבה זמן 1400 ומשהו תמונות, הגעתי אולי לאמצע של הסוללה. הסוללה גדולה, וידאו מן הסתם ייקח פחות זמן,
אבל עדיין די הרבה. אז זה היה הסרטון הראשון של הסקירה של ה-80D. עברנו על הכפתורים, עברנו על הדברים שיש מסביב למצלמה, את כל הכפתורים והפיצ'רים והחיבורים ודברים כאלה. בסרטונים הבאים אנחנו ניכנס קצת יותר פנימה, לתפריטים, למה שהמצלמה מראה. אני חייב להגיד שכנראה אנחנו לא נעבור על כל הפיצ'רים וכל דבר שיש לעומק, כי זה ייקח שעות, ואני גם לא יודע את כל הדברים שיש פה. אני גם כמוכם לומד דברים. יש לי את המצלמה הזאת סך הכל חודשיים בערך, נכון לצילום הוידאו הזה. אבל אני משתדל להראות כמה שיותר, כי בסוף כל המצלמות הן די אותו דבר. אז אם הסרטון הזה עזר לכם, אני אשמח שתירשמו לערוץ, תלחצו על הפעמון הקטן, ככה תדעו כל פעם שאני מעלה סרטון חדש. צאו החוצה, צלמו הרבה, תהיו צלמים מדהימים, תשאלו שאלות, אני אשתדל לענות. שיהיה לכם אחלה שבוע.